Hi everyone outside in Nakhla Basaur in Bet Shemesh. There is a new parrot corn over here. Guys, everyone look. זה טורקי אוסטרלי, יש פה הרבה אנשים מאוסטרליה. כן, יהיה מאוסטרליה. לא עכשיו, שבוע. מאוסטרליה, מדרום אפריקה, הטורקים האלה הגיעו מכל מקום. זה טורקים מיוחדים. זה טורקים שאני מדבר עם בית שבעה. זה הקטן גדול יהיה. יהיו הרבה טורקים פה עם ארצי השם. אז אתה מביא את החטופים. הנה, אבל זה הטוקי האחרון, אחי? הטוקי האחרון, כל הכבוד. מהיום והלאה, ממש, איזה שמחה יהיה פה, אפשר לבוא בשבתות, לפצח גרעינים, לראות את הטוקים. אז כל הכבוד לכם, שיהיה שנה טובה לכולם. שנה טובה. שנה טובה, מבורכת, ושרה טובות, ממש. אפשר לעלות, ממש. ויהיה עוד סוגים של טוקים, יודעים לנו עוד סוגים של טוקים? יהיה ששמח. יהיה גם עוברים של מי שמביא לנו. אנחנו נביא את העוברים לשם. מספיק, מה אני נראה לך? אני בכיתה ב'. Let's look at the parrots. No, she can't have it. Wait, it's not Zilla Body. She won.